נדב. פיתוח חדש שיאפשר לחסוך הרבה מאוד בדיקות יקרות ולגלות מחלת לב כבר בבדיקה קצרה אצל רופא המשפחה. הפיתוח הזה מוצג השבוע בכנס של איגוד הקרדיולוגים. פרופסור אילן גולדנברג, שלום. שלום נדב. קודם כל תסביר עד כמה מהפכני הפיתוח החדש הזה שאנחנו מדברים עליו עכשיו. הפיתוח יש לו פוטנציאל להיות מאוד מהפכני. מדובר כאן, ניתן קצת את הרקע, מדובר כאן באוכלוסייה של אנשים שהיום קשה מאוד לרופא המשפחה להתמודד איתם. אנשים שבגיל ממוצע בין 50 ל-70, שיש להם מספר גורמי סיכון, כאבים בחזה שלא תמיד טיפוסיים, לא תמיד ספציפיים, וקשה מאוד להתקדם איתם. בדיקת אק"ג פשוטה לא תמיד יכולה לזהות אם יש בעיה. מבחן מאמץ כמו ארגומטריה, הוא יכול לזהות אבל ברגישות מאוד מאוד נמוכה, וגם יש לו לפעמים false positive, כלומר, לפעמים זה מראה שהתוצאה היא חיובית, אבל שולחים את האנשים לבדיקות מיותרות, כי הבדיקה היא באמת אין להם שום בעיה. המטרה היא לזהות אם יש היצרות משמעותית בעורקים הכליליים, בעורקים שמספקים את החמצן ללב. והדרך היחידה כיום שאפשר להתקדם באופן מעשי זה ללכת לבדיקות יותר מורכבות. זה מיפוי לב עם חשיפה לקרינה, או CT שגם כן דורש חשיפה לקרינה. וכאן אתם נכנסים לתמונה בעצם. ואפילו להגיע לצנתור, שאנחנו לא רוצים שכל האוכלוסייה תעשה את זה כמובן. וכאן בעצם נכנסה הבדיקה הזאת לתמונה, שאנחנו רואים פה בעצם מכשיר שהוא יחסית פשוט, שמצמידים אותו לגוף של המטופל במשך כשעה. אפשר לעשות את זה כבר ליד מיטת החולה או במרפאה, ולאחר כשעה מקבלים פלט שנותן הערכה אם יש סיכון גבוה למחלת לב כלילית, או שהסיכון הוא נמוך מאוד ואפשר להמשיך הלאה בבירור שלא קשור למחלת לב. זאת אומרת, בגדול, עליכם הרופאים זה מאוד מקל את מלאכת הזיהוי של חולים, אם הם זקוקים לצנתור, אם הם זקוקים לפעולה אחרת, או אם בכלל הם לא חולים במחלת לב. מדובר כאן עם מכשיר עם פוטנציאל מאוד גבוה. כמה זמן אתם עובדים על זה? הפיתוח הוא של חברת לבל. אנחנו בעצם התחלנו בעבודה הזאת של ניהול העבודה במשך 4 חודשים האחרונים, וכבר תוך 2-3 חודשים כבר הגענו לתוצאות מאוד חיוביות, שמראות בעצם שיש פוטנציאל מאוד גבוה לבדיקה הזאת. בהנחה שהפיתוח הזה ייכנס לשימוש תדיר, עד כמה הוא יכול להיות נגיד משמעותי בהתמודדות שלכם עם מחלות לב או עם חולי לב? הוא יכול להיות להגיע, במידה והתוצאה של העבודה תהיה חיובית ותהיה באמת דומה למה שאנחנו רואים עכשיו, זה יכול להיות שיפור מאוד מאוד משמעותי, כי היום הרבה אנשים, זה בעצם מאוד שכיח שיהיו כאבים בחזה וקצת גורמי סיכון, ואנשים קשה מאוד לרופאי המשפחה להתמודד עם זה, וגם לרופאים בקהילה, ואפילו לנו לקרדיולוגים. אנחנו צריכים להחליט באיזה שלב לשלוח לבדיקות הדמיה מורכבות, את מי לשלוח לצנתור, והכל נעשה על בסיס של איזשהו ריבוד סיכונים שקשור לכאבים, לקליניקה, לגורמי סיכון, וכאן מדובר בכלי מאוד פשוט, שאפשר לעשות את זה כבר במשרד של הרופא, לאחר מספר דקות לקבל תשובה אם להמשיך הלאה לבירור יותר מורכב, או להגיד למטופל, אתה יכול להמשיך הלאה בחיים שלך, אולי תבדוק את מערכת העיכול או כל דבר אחר. אוקיי, פרופסור אילן גולדנברג, שיהיה המון בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה לך.